כשהייתי בת 8, ההורים שלי התגרשו. אמא שלי הפכה להיות סופרת ידועה, ואבא שלי נשאר רב בעולם החרדי. 30 שנה אחרי, אני יוצאת לגלות את הסודות מאחורי הסיפור שטלטל את העיר כולה, ואת חיי. אין לי 7 מבני ברק, תובעת מזונות בסך 18,000 שקל, בעלי אסר עליי ללמוד באוניברסיטה ושרף ספריים. את יכולה לזכור את תחילת המרד שלך? מה היה לך קשה מאוד? שומעים על גירושין, אבל לא מסיבות כאלה. אצלי זה כאילו לא היה בסיס. מתגרשת כי היא רוצה חיים אחרים, זאת לא סיבה. ההרגשה שלי בזמנו הייתה שאמא שלכם נכנס מדימו. אני לא התגרשתי, אני גורשתי. היו פה מאבקי דת בבית הזה, ומי היה המוביל שלהם? אני. מה שעשיתי זה היה אומץ, ואי אפשר שתכניסי לי עכשיו לראש כל מיני דברים. אני לא מוכנה לזה. אבא, יש היום דרכים נוספות, לא חייבים להתחתן. יש היום בנק שנקרא בנק הזרע. למה? מי אמר שזה לא משפחה יהודית? אני אחליט אם זה משפחה יהודית. מה כאילו את מצפה? שיהיה. אני רוצה שאני אבוא ונגיד, אבא, סלחתי לך, ביתי היקרה? לא. אף פעם לא יקבלו אותך ואותי באמת. על כל מי שאנחנו, לא יקבלו אותנו. אמרתי לך שאני רוצה לשאול אותך משהו קשה. אתה תאהב אותי רק אם אני אהיה דתייה? כמו שאתה רוצה? או שאתה אוהב אותי? כי אני הבת שלך, ולא משנה מה.